אז בוא נגיד בוקר טוב לקבינט הביטחוני המצומצם, קבינט המלחמה, לראש הממשלה, לשר גנץ, לשר הביטחון גלנט, ולכל הנוגעים בדבר שמקבלים החלטות. ראו נא, חברים, אנחנו כנראה מתקרבים לרגע שבו האש מתחדשת. ואני רוצה להזכיר לכם דבר אחד פשוט וברור. המלחמה הזאת אינה רק הכרח מדיני וביטחוני וגיאופוליטי, בנושא הזה בכלל אין שאלה. המצב ערב השבעה באוקטובר לא יכול לחזור למדינת ישראל ולגבולותיה בשום פנים ואופן. יש לעשות סדר באופן מובהק ברצועה, לבאר את החמאס, לגרש אותו, לנשל אותו מכל נכסיו וגם לקחת את אדמתו. במקביל יש כמובן לסלק מעל תושבי הצפון את האיום של הרוצחים המתועבים של החיזבאללה והפסיכופטים הללו. כמובן לנקות את איוש מכל הגורמים החבלניים, הפלסטינים, הרצחניים, שמהלכים שם אימים לא רק על המתיישבים, אלא גם מאיימים על מערבם, על שכניהם ממערב, ואומר כפר סבא, רמת השרון וכן הלאה. כמובן ערבי מזרח ירושלים, גם שם לעשות סדר. אבל זה המובן מאליו. מה שאני רוצה להזכיר לכם, גבירותיי ורבותיי יותר נכון, הוא את חובתכם המוסרית. חובתכם המוסרית, לא רק ל-1400 הקורבנות באותה שבת, לא רק לחטופים, לא רק למשפחת ביבס, לא רק לעם ישראל, אלא לעולם כולו ולמין האנושי באשר הוא, למחות את האנשים הללו ולשים סוף לקבוצה האנושית הזאת שמכונה חמאס, ומכונה טרור פלסטיני, ומכונה טרור ג'יהדיסטי שמאיים עלינו. זוהי חובתכם המוסרית. האנשים הללו שמזיקים תינוק בן 10 חודשים, ילד בן 4 ואימם, שמחזיקים קשישות, שמחזיקים אנשים פצועים, שקולעים ילדים בני 12, מקים אותם מכות רצח, מכים אותם לצפות בסרטוני זוועה, בהם הם רואים חברים שלהם וקרובים שלהם נרצחים. האנשים הללו חובה מוסרית בדקה שאנחנו יכולים להמשיך את האש, לבאר אותם. וגם אם השבוע האחרון היה שבוע מרגש ומשמח ונוגע ללב ומחמם לב, אסור לרגע בשנייה שהאש מתחדשת להוריד את העיניים מהמטרה. והמטרה היא ברורה. תשלום החוב המוסרי לעם היהודי ולמדינת ישראל ולאזרחיה ולמשפחת ביבס ולשאר המשפחות האחרות שעברו את הזוועות הקשות ביותר, וללמד ברמה המוסרית, ברמת הצדק המוסרי ההיסטורי, את העולם כיצד אנו נוהגים באופן יהודי במי שנוהג בנו ככה. כי האנשים הללו הוכיחו לנו שוב והכיח, שוב והוכיח, והם הוכיחים לנו גם אתמול בערב בתמונות שבהם ראינו כיצד המון עומד לבצע לינץ' בשתי קשישות שבקושי יורדות מהאוטו. ההמון שמלמלא מחבלי הנוח'בה היו משוחחים על שתי הקשישות הללו, היה מבצע בהם שפטים. אותם אנשים שעכשיו מציגים את הצד ההומני שלהם לעולם, מחזיקים את כפיר ביבס בין 10 חודשים בכלא, בשבי יותר נכון, ומתעללים בבני משפחתו עם אמירות, הוא בחיים, הוא לא בחיים, הוא נרצח או לא נרצח. חובה לבאר את התופעה האנושית המזעזעת הזאת, הפלסטינו-נאצית, חובה לבאר אותה מעל פני האדמה, וזוהי שליחותכם, וזוהי חובתכם. ואני שב ומזכיר את מה שנאמר פה לא רק על ידי, אלא על ידי רבים וטובים ממני, אבל אני אבהיר את זה בצורה ברורה. היה והמלחמה הזאת לא מסתיימת במחיקת, בעיון, בביטול, בהסרת, פשוט בהסרת חמאס מעל פני האדמה, היה והמלחמה הזאת לא מסתיימת בביטול, הסרת, חיסול, האיום של חיזבאללה והעברתו מעל תושבי ישראל, היה והמלחמה הזאת לא מסתיימת בביאור מוחלט, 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 של כל הכינים הפלסטינו-נאצים שיש ביהודה ושומרון, כל מי שנמצא כרגע בחיים הציבוריים לא יוכל להמשיך דקה אחת בהם. אחת. מראש הממשלה עד אחרון חברי הכנסת, וכולל חברי הקואליציה, והשרים, ואנשי הביטחון, ואנשי הצבא. כל מי שייתן ידו לעצירה של המלחמה הזאת,
לפני השגת המשימה הברורה, ההכרחית, היחידה המוסרית שאפשר להשיג, יסולק מחיינו הפוליטיים בבושת פנים. וזו הבטחה. הבטחה, לא אני נותן אותה בשמי, כי אם בשם כל כך הרבה אנשים שאני שומע, רואה, קורא, מדבר איתם, עם ישראל כולו, דורש מכם, לא מצפה, דורש מכם לשלם את החוב המוסרי, שאנחנו מבקשים לראות אותו נפרע. אנחנו מבקשים גם את ההגנה שלנו, גם את השקט שלנו, גם את הכבוד הלאומי שלנו, גם את הגאווה שלנו, גם את הביטחון שלנו, אין שאלה. אבל לראש וראשונה, אנחנו רוצים את החוב המוסרי שאנחנו חייבים לקורבונותינו, לשבויינו ולעם ישראל ולמה שהוא עבר בשבעה באוקטובר. וזו חובתכם. ואם לא תעשו אותה, אנחנו פשוט נעיף אתכם. נעיף אתכם לכל הרוחות ונביא אנשים אחרים שיתנו לנו את הצדק. ונביא אנשים אחרים שינקו את האזור מסביבנו מאיומים, מסכנות ועם פסיכופטים מטורפים. אז קחו את המשימה הזאת, לכו תבצעו אותה, יש לכם את הגב הערכי, המוסרי, הכלכלי, הלאומי, של כל תושבי מדינת ישראל. ואם אתם תאססו ואתם תמצמצו, לא משנה מאיזו סיבה, פשוט נקי אתכם החוצה מחיינו ונגרש אתכם בבושת פנים. יש לכם חוב לשלם לנו, ואנחנו דורשים אותו החל מהרגע שהאש חוזרת, את החוב הזה נפרע בריבית, דריבית, דריבית. תודה והמון בהצלחה. ותזכרו, אנחנו לא נסלח ואנחנו לא נשכח. בטח לא לחמאס, אבל גם לכם, אם תעזו לשנייה לסלוח, ותעזו לשנייה להתרכך, ותעזו לשנייה לשכוח. תודה ובוקר טוב.